מייסר שיני דף חופה. הלכה ג' אומר את המשנה שהיו לו מעות בירושלים וצרח להם. הוא למשל רוצה לקנות נעליים, רוצה לקנות דבר שאי אפשר לקנות בכסף מייסר שני. ולחברו פירות כמובן של חולין. אז הוא אומר לחברו, אומר לחברו, הרי מעות האלו מחוללין על פירותיך. ומה נמצא? נמצא זה אוכל פירותיו בטהרה בקדושת מייסר שני. והלה עושה את צורכו במעותיו, הם יצאו לחולין, יכול לקנות בזה מה שהוא רוצה. ולא יאמר כן לעם הארץ, אלא בדמאי. למה? כיוון שאנחנו חוששים שעם הארץ לא יאכל אותם בטהרה. אבל בדמאי הקלו. פירות בירושלים, אדם שיש לו פירות בירושלים, חולין, ומעות במדינה מקדושת מייסר שני. אומר, הרי המעות ההם שיש לי במדינה מחוללים על פירות האלו. וגם להפך. מעות בירושלים ופירות במדינה, אומר הרי המעות האלו מחוללים על פירות האם, אבל בתנאי ובלבד שיעלו הפירות ויאכלו בירושלים, <coughs> הכוונה שהוא לא יוכל יותר לבדות אותם, כיוון שדבר שנלקח בכסף מעי סושני יותר אין לו פדיעה. הגמרא למעלה, בדף י' עמוד ב', הביאה דיון, היא רצתה להביא, ראיה מהמשנה שלנו, שאפשר לחלל פירות של... שאפשר לחלל מעשר שני גם בירושלים. הגמרא דנה בזה שם. מעות נכנסות לירושלים ויוצאות. אין להם דין שהמחיצות קולטות אותם. לעומת זה פירות נכנסים ואינן יוצאים. רביון שמעון בגמליאל אומר, אף הפירות נכנסים ויוצאים, והגמרא תגיד שלא סתם, אלא אם כן לצורך, למשל, לטחון אותם ברכיים בזול מחוץ לירושלים ולהחזיר. פירות שנגמרה מלאכתן, הכוונה שנגמרה מלאכתן למעשר, ועברו בתוך ירושלים כתבל. הם נכנסו לירושלים ויצאו. אז יש פה דין מיוחד. המתנות שלא הורמו כמי שהורמו, וזה כאילו המאי סושני כבר נקלט בירושלים, ולכן יש דין שיחזור מעשר שני ויחל בירושלים, הכוונה ואי אפשר לבדות אותו. ושלא נגמרה מלאכתן, דוגמה, סלי ענבים לגת, וסלי תנים למוקצה. לא לאכול אותם ככה. בית שמאי אומרים, יחזור מייסר שני שלהם ויאכל בירושלים, שגם הם יש להם דין שהם נקלטו. ובית הילל אומרים, ייפדה ויאכל בכל מקום. זה דעת הנקמה. רב שמעון בן יהודה אומר משם רב יוסי. אחרת, הוא אומר, לא נחלקו בית שמאי ובית הלל על פירות שלא נגמרה מלאכתן, שכולם יסכימו שיפדה מייסר שני שלהם ויאכל בכל מקום. על מה נחלקו? על פירות שנגמרה מלאכתן. ושמה, שבית שמא יאמרים יחזור מעשר שני שלהם וייאכב בירושלים. ובית הלל אפילו כאן מקילים. ובית הלל אומרים ייפדה וייאכב בכל מקום. והדמאי, הכוונה תבל של דמאי, נכנס ויוצא ונבדה. אומרת הגמרא, מה שאמרנו אבל לא יאמר כן לעם הארץ אלא בדמאי. הא בוודאי לא, למה? שאין מוסרין ודאי כוונה מהעשר שני ודאי לעם הארץ, כי חוששים שהוא לא יוכל לאכול אותם בטהרה. רב שמע בגמליאל אומר אף הפעות נכנסים ויוצאים. אז מבארת הג אלא כדי לעשות עיסה ולחזור, כדי לעשות עיסה ולחזור, אז הרב ממהר כדי לקחת אותם לאיזה ריחיים של מישהו מחוץ לירושלים, שהוא יטחון לו בזול. עד כאן דף חופי.